כמה עולה כרטיס? 40 שקל לגרסה בתלת מימד. וואי וואי וואי, איזה יקרנית, עזוב אותך, יש לי פה את אותו סרט זילה זול. זה גם תלת מימד? איזה תלת מימד, לפחות 7 מימד. פיראטי? בטח. מדובר בניתוח מאוד מורכב וגם לא זול, אבל לב חדש יציל את החיים שלך. עזוב אותך, תן לי, אני מסדר אותך מכל הלב. תתחדש. תודה. רק תזכור להטעין כל שעתיים למה שמתי לך מנוע של אייפון. אין בעיה, זה עבודה של 500 שח. עזוב אותך, מה עדיף לתת לפיקסוביץ' הזה לקשקש לך איזה נמר? טיגריס. טטריס, או לתת לעמיקם לעשות לך יצירת מופת ברבע מחיר? יש לך טיפיקס? שלום, אני רוצה בבקשה כרטיס לניו יורק. עזוב אותך! רק היום מבצע אדיר, כרטיס עם חצי מחיר. וואי, איזה חברה? אייר קראש אלופים! דוד. מצחיק. עזוב אותך! מה אתה צריך את כל הסרוטונים המחרבת הזה? בוא תראה עמיקם טבעי, היחידה עם ווד. אתה מתכוון VOD? לא, ווד, על שם דוד שלי מעיירה זופטחבך בגרמניה. מה, אתה בכלל אשכנזי? מה שהוציא את העוקץ מכל טענה אפשרית לגזענות בסרטון? זופטחבך.